שלום לכם ולכן, אנחנו עם החדשות וכל הכותרות המרכזיות של היום. בואו נתחיל. אורי זוהר, השחקן, הבמאי והתסריטאי, אחד היוצרים המרכזיים של הקולנוע הישראלי, הלך לעולמו בגיל 86. כוננות גבוהה בצל האיומים לקראת מצעד הגאווה בירושלים. וגם לקראת החג, עומס כבד בנתב"ג. תגיעו עם הרבה סבלנות. הידיעה המרכזית והעצובה של היום היא ההודעה על מותו של היוצר והבמאי הרב אורי זוהר. הנה תיעוד של חברו הטוב, אריה דרעי, שקיבל את הבשורה בזמן עדותו בוועדת החקירה לאסון מירון. אתה יודע משהו לומר לנו על חלקות 22 ו-70? אתה מכיר בכלל את המושגים האלה? אתה יודע משהו על זה? סליחה, אני חייב לשפוך משהו זה, אני מקבל לא, הודעות. לא, אין בעיה. אני מקבל הודעות אינסופיות, וזה יושב לי על הלב. נפטר הרב אורי זוהר. ידידי הטוב, עשרות שנים. ידעתי שהוא במצב של חולה בזה, ידעתי שהוא הסכין, אבל לא ידעתי שהוא חולה ככה. טוב. מביאים את צערנו, מה עוד אנחנו יכולים לומר? ברוך דיין האמת. ברוך דיין האמת. האמת. שלום ליונתן גת, מבקר תרבות ומרצה, בין היתר גם על אורי זוהר. יונתן, היי. כן, בבקשה. יש לנו דילי פשוט. לא פלא שאריה דרעי לוקח את זה קשה. צריך לזכור שאורי זוהר המנוח הוא זה שהופיע בשבילו בקלטת אני מאשים שאריה דרעי נשלח לבית הסוהר, ואורי זוהר הוא זה שבירך את אריה דרעי שלא ייכנס לכלא. הברכה אמנם לא עבדה, אבל החברות נשארה. וזה משהו שקרה כבר כמובן אחרי החזרה בתשובה של אורי זוהר בסוף שנות ה-70, וזה מעניין כי אנחנו מדברים על מישהו שהוא סמל גדול, אבל בעצם שני סמלים של התרבות והחברה הישראלית. נכון, אורי זוהר היה השפיץ של האליטה התרבותית, הטלוויזית, הבוהמיאנית, זה שהציע למעשה את ההדוניזם כסוג של דת לחילונים, לעסוק בבטלה, לעשות סמים, כן, להטריד נשים, זה גם דבר שהוא הציג בסרטים שלו, וחילונות גמורה שלא יודעת פני מחר, כלומר, הדוניזם, הנאה רגעית, ותרבות שכמו שהוא הציג אותה, מציגה מצד אחד חופש, ליברליות, שחרור, המון אפשרויות, ומצד שני הוא הציג גם את הריקנות, את הצד החלול של של האליטה התל אביבית. אז בוא נראה באמת קטע מיתולוגי של הסרט מציצים, הנה. אני מבועז, זה נראה כאילו אני פעיל ושמח, אבל בפנים חלל. טוב, זה לא היה מציצים, זה היה בעצם סרט דוקומנטרי, וזה בעצם מחבר אותנו לחיים האחרים של אורי זוהר, שהפך להיות הרב אורי זוהר, כאשר הוא עזב את כל האליטה והרקנות התרבותית והטלוויזיה שאתה דיברת עליה, ועובר בעצם לעולם היהדות והרוחניות. כן, האמת היא שהרבה פעמים אנשים שואלים אותי, אני מרצה לא מעט עליו, ואנשים שואלים אותי, איך פתאום חזר בתשובה? איך זה יכול להיות? ובכן, למה זה לא יכול להיות? בכל החיים שלו ובכל הסרטים שלו, הוא תמיד יוצא נגד העמדה של עצמו, הוא יוצא נגד תעשיית הקולנוע בסרט חור בלבנה, הוא יוצא נגד התרבות התל אביבית במציצים, הוא יוצא נגד צהל, הוא יוצא נגד החילונות, הוא יוצא נגד בן גוריון, הוא יוצא נגד הממסד, הוא יוצא נגד מפאי, הוא יוצא נגד כמעט כולם. אז כשלמישהו אין על מי לסמוך, הוא לא יכול לסמוך לא על המדינה, לא על החברים ולא על התעשייה, ואפילו לא על עצמו, כמו שהוא מציג את עצמו בצורה מאוד ביקורתית בסרט מציצים, אם הוא לא יכול לסמוך על כל אלה, על מי הוא יסמוך, כמובן, נבינו שבשמיים.
ולכן הדרך שלו לירושלים הייתה די ברורה. רואים את זה באבני הדרך לאורך כל הקריירה שלו. ונכון הדבר שגם כשהוא הגיע לעולם התשובה, אי אפשר היה להוציא ממנו את חיידק הבמה. זה נכון. אם תביטי ביוטיוב, יש לדעתי סרטונים ממש לפני כמה חודשים של אורי זוהר עדיין מדבר אל קהל הציבור שלו ומדבר איתם על חזרה בתשובה. תביטי בו, מסתכל למצלמה, תראי איך הוא טורף את המצלמה. אני חושב שהוא בקלות היה יכול ללמד שיעורי משחק את ראש הממשלה בנימין, לשעבר בנימין נתניהו, עם הקריזמה וההשתלטות והאנרגיה הבלתי נגמרת שלו, גם בגיל 86, כשהוא כבר לא רואה טוב, הוא אוכל את המצלמה, הוא טורף אותה. אז יש לנו קטע אחר להראות. אז יש לנו קטע אחר להראות, זה מהסרט צבי אומר שיסל ואנשטיין, המשודר בימים אלה בעוד 8. הנה צבי שיסל על אורי זוהר. אורי הגיע ביום שישי לפני הצהריים, ומיד בנה הסוכה. יצא לו סוכה נמוכה קצת, וכשהוא ישב בה והתפלל, חצי גוף עליון שלו היה בחוץ. אבל לא היה אכפת לו כשאנשים עברו לידו והסתכלו עליו בתימהון. כאן הבנתי שבן אדם רציני, שהוא באמת חזר בתשובה. בערב בפסטיבל הוא היה תותח, הוא השתולל על הבמה, הוא שמח, הוא רקד. אחר כך לאט לאט הוא נעלם לנו. הוא פשוט נסע לירושלים עם המשפחה ועזב אותנו. הוא חזר בתשובה, הוא לומד עכשיו תורה, ואיתו האישה והילדים. הלווייתו של הרב אורי זוהר תהיה היום בהר המנוחות בירושלים בשעה 4. יונתן גת, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה, אמנואל. אנחנו עכשיו עוברים לגן הפעמון בירושלים, שם מתכוננים למצעד הגאווה, כשברקע האיומים על חייהם של חברי כנסת ושל מארגני המצעד. שלום לכתבתנו רותם גולן. שלום אמנואל, אז אנחנו פה בגן הפעמון בירושלים כאן. החל משעה 3 החלה ההתכנסות לקראת המצעד שהתחיל בשעה 5, כשבשבע תהיה הבמה המרכזית, יגיעו לכאן אומנים, יגיעו לכאן חברי כנסת, יושב ראש הכנסת ינאם פה באזור השעה 7, והמצעד כמובן ימשיך אחר כך עד אזור 9, ואת יודעת, זה פלואידי, אי אפשר לדעת מתי זה ייגמר. יש בערך 2,400 שוטרים שפזורים ברחבי העיר. השטחים פה, כמו שאתם יודעים, לאורך התוואי של המצעד נחסמו, נסגרו, ויש איזושהי הבטחה ושמירה של המשטרה שפזורה בכל מיני מעגלים מהקרוב לרחוק, באופן גלוי ובאופן סמוי, כדי להבטח את המצעד הזה, לתת גם הבטחה, גם סדר וגם ביטחון לתושבים ולצועדים. אנחנו כאן עם אמונה ברנוי קליין, נכון? אני הוגה נכון, שהיא בעצם מפיקת המצעד, ואני אדייק בדיוק בכותרת שלך, מפיקת מצעד הגאווה והסובלנות בירושלים, ומנהלת קהילה בבית הפתוח בירושלים. שלום, תודה שאת איתנו. בשמחה, תודה שאתם פה. אז בסופו של דבר את כאן, למרות האיומים על חייך, ראינו באמת את הפוסט שפרסמת, ראינו שבמהלך הלילה עצרו חשוד באיומים עלייך, אבל את עדיין כאן. אני לרגע לא הייתה מחשבה שאני לא אהיה כאן. עד רבה, מי שחושבים שהם ישתיקו אותנו באמצעות אלימות, טועים לחלוטין. אנחנו כאן כדי להילחם על זה שירושלים תהיה עיר בטוחה לכל אחד ולכל אחת, מכל הזהויות המיניות ומכל המגדרים. וכן, זה מפחיד, זה מאוד מאוד מפחיד. אבל אנחנו מתמודדות עם הפחד הזה יום יום, ואנחנו כאן בשביל שהוא יפסיק, לא בשביל להיכנע לו. אז אני מניחה שבטח את חוששת שהוא לא היחיד שמנסה לפגוע בך, אבל את עדיין כאן איתנו. עכשיו, יש לי שאלה שמתבקשת, אנחנו רגילים להם מצד הגאווה בתל אביב, המאוד צבעוני, את יודעת, יש שיגידו פרובוקטיבי, יש שיגידו ככה זה צריך לדעת, יש דעות מכל הסוגים, אז מה הולך להיות פה? אנחנו נראה משהו דומה, אנחנו נראה משהו שונה, מה ההבדלים למעשה?
בעצם המצעד בירושלים הוא לא אירוע תרבות, הוא הפגנה, הוא גם מוגדר כהפגנה מבחינת האירוע, וגם האופי שלו הוא מחאתי. וההבדל הוא בין המצעד התל אביבי למצעד הירושלמי, הוא כמו ההבדל בין הקהילות. אתם תראו פה הרבה חבר'ה מהקהילה הדתית הגאה, אתם תראו פה המון זהויות מאוד מאוד מורכבות ומפגשים מעניינים, ממש כמו ירושלים. לצערי, כנראה שנראה נציגות לא מייצגת של הקהילה החרדית הגאה והקהילה הערבית הגאה. הן חסרות לנו מאוד, אנחנו מחכות ליום שגם הן ירגישו מספיק בטוחות לצעוד איתנו. ואני מבינה שיש מתחם מחאה שגם אושר על ידי המשטרה, זה משהו שמעורר את זה שהן חששות או שאתם לא נרתעים מזה? תראי, אנחנו בעד זכותה הדמוקרטית של כל האזרחית במדינת ישראל להביע את עמדתה, כל עוד הן לא עושות את זה באלימות. אנחנו לא מפחדות ממגוון של דעות, אנחנו פה בשביל הגיוון. אגב, את חוששת שיהיו פחות אנשים שיגיעו אולי דווקא בגלל האיומים שדיברנו עליהם, או שאת לא צופה שזה תהיה לזה איזושהי השפעה? תראי, אני שמעתי מכמה אנשים שהאיומים מנעו מהם לבוא. מאוד מאוד חשוב לי שכל אחת שמגיעה לפה תעשה את זה כשהיא מרגישה בטוחה ומוגנת. אני לוקחת במלוא האחריות את האחריות שלי על שלומן של כל מי שמגיעות למצעד הזה, וכל מי שבא, אני מעריכה מאוד מאוד מאוד, לא רק לאור האיומים, זה פשוט ממש ממש מאמץ. הן מחכות פה בתור לבידוק הביטחוני המון המון זמן בשביל לתמוך בנו כקהילה, ואני ממש מעריכה את זה. אז אם אנחנו כבר מדברים על התמיכה בכם כקהילה, הבנו שגם שרים, חברי כנסת, פוליטיקאים הולכים להגיע לכאן למצעד כדי לתמוך. את מי בעצם אנחנו צפויים לראות, והאם זה נותן לכם איזושהי רוח גבית ותמיכה שהיא חשובה לכם? תראי, בתחושה שלי העבירו את ישיבת הממשלה היום לגן הפעמון. זה ממש, אנחנו רואות נוכחות תקדימית של נציגי ציבור, וזה מאוד מאוד מרגש. אז ודאי שזה משמעותי לנו, אלה נציגות הציבור שלנו, והן באות ותומכות בנו בפה מלא. אין משהו שיכול להיות יותר מרגש מזה. תני לנו כמה שמות, תעשי לנו ספוילר למי הולך להיות פה בקרוב. תהיה פה שרת התחבורה, מרב מיכאלי, שר הבריאות ניצן הורוביץ, השרה לשוויון חברתי, מרב כהן, יהיה פה השר יועז הנדל, הולך להיות פה מפוצץ, מפוצץ. אני הולכת להתחכך בכל האנשים החשובים. נראה לי שאתם האנשים החשובים היום לגמרי, והם פה בשבילכם ובזכותכם. אז אמונה, ונוי קליין, תודה רבה רבה לך שהיית איתנו. בשמחה, תודה לכם, ואני מקווה שתהנו גם היום. אנחנו בטוח נהנה, בהצלחה. תודה רבה רותם. זו הייתה השיחה עם אמונה. תודה רבה לשתיכן, אנחנו נחזור אלייך בהמשך, בהחלט. אנחנו נהיה איתך ועם פוליטיקאים שדיברתם עליהם בשטח עוד מעט. ועכשיו אנחנו עוברים לפוליטיקה, איך אפשר בלי? אז שלום לכתבנו יניר קוזין ונדב אלימלך. מנואל. שלום. באתם כי יש לכם סקופים בלעדיים. משתדלים מעט לעט, כן. טוב, בוא נתחיל עם החוקים שעברו במשך כל השנים ככה, בלי שאף אחד שם לב, ועכשיו הם מאיימים להפיל את הקואליציה, תקנות חירום. כן. רם יצביעו, בעד, לא יצביעו, ימנו, מה... חוק לשעת חירום, החלת הדין הפלילי ביהודה ושומרון, מדי 5 שנים מאשרים אותו כאן בכנסת, צריך לומר, בהצבעה מאוד רגועה, אבל הקואליציה הזו, כמו הקואליציה הזו, מתקשה להעביר חוקים עם 60 האצבעות שלה, מינוס 5, צריך לומר, רם וריידה רינאוי זועבי, שעדיין לא אמרו כיצד הם יצביעו, בקואליציה מנסים להגיע לפשרות איתם כדי שכן יתמכו, אבל גם אם הם יתמכו, לא בטוח שהצעת החוק הזו תעבור, כי מהצד השני, באופוזיציה, על 59 אצבעותיה, עובדים על עידית סילמן שנמצאת באמצע, כדי שהיא תתנגד לחוק הזה, אומרים לה... זה מדהים, כי זה חוק שאומר שבעצם כל מי שחי ביהודה ושומרון, אז החוק הישראלי חל עליו. נכון, ויש לכך משמעויות באמת מרחיקות לכת, גם שזה יכול להיות מקלט, אם תרצי, של אנשים שעושים עבירה בתל אביב, יכולים להגיע לשם, מסמכים, כל דבר שקשור בירוקרטי. כן, הם כבר שמעו את זה כנראה לפניי, אבל באמת כל הדברים האלה, זה משפיע הצעת החוק הזו, אבל באופוזיציה אומרים לעידית סילמן, תראי, אנחנו נעביר את החוק הזה, זה משהו שיפרום את הקואליציה, אם אנחנו לא נצליח לעשות את זה, בואי תצביע איתנו נגד, זה משהו שיפרום את הקואליציה, עד סוף יוני שהחוק הזה צריך לעבור, אנחנו נעביר אותו. זהו, האופוזיציה באמת אמרה, אין כאב ובטן יותר, זה חד משמעית, אנחנו נגד כל חוק שהקואליציה מביאה, זה באמת מה שאנחנו הולכים לראות. ביום שני הולך להיות גיוס של האופוזיציה, גם חברי הליכוד מקבלים הודעה שאומרת להם שהם חייבים להתייצב.
ואין כיזוזים ואין בריחות לשום מקום. נדמה שלשם זה הולך, זה לא ייגמר ללא קמפיין אגרסיבי של הקואליציה, גם אם זה אנשי יהודה ושומרון, מנכ״ל ישע שדיבר פה אתמול אצל נדב יגאל דילמוני, אצל נדב וטל שלב, ששם נאמר באופן ברור שזה מה שצריכה לעשות האופוזיציה, להצביע בעד בגלל הדברים שאת אמרת. אז יהיה קמפיין, האם תצליח האופוזיציה לעמוד כאיש אחד ממש ולהצביע נגד התקנות לשעת חירום על יהודה ושומרון? אולי, אני רק, ספוילר קטן, זאת אומרת, זה יום מאוד מאוד לחוץ. יום בעיקר, שני. כן, בעיקר מההיבטים הפוליטיים שלו, האולטימטום של שר שנדבר עליו עוד מעט, אבל תמיד אפשר להביא את התקנות האלה שוב, שבוע לאחר מכן, כמה ימים לאחר מכן, מכיוון שיש עד סוף השבוע. גם על זה יצביעו באמצע הלילה? חודש. סביר להניח שזה מסוג הדברים שבדרך כלל משאירים לסוף היום, לרוב. כיף לכם, כתבים. הסיפור, תראו, הסיפור פה מאוד פוליטי, כי בסוף רם אומרים, למה שאנחנו נצביע על הדבר הזה, ואז בסוף הצעת החוק הזאת תיפול? למה אנחנו צריכים להצביע? יש פה הרבה משחקים, יהיה מעניין לראות, אני מניח שזאת תהיה הצבעה שמית גם, יהיה מעניין לראות מי יחכה לסיבוב האחרון כדי להצביע, לראות איך השני יצביע. זה מדהים, כי בדיוק החוקים האלה לאנשים כמוני שהם לא כתבים פוליטיים, זה ממחיש עד כמה בעצם התוכן של החוק, אין לו באמת משמעות, אלא הכל הוא משחק טכני כדי לנצח לא להפסיד. לגמרי, תלוי למי, כי לרם כן יש משמעות. ברור ש... לא, אני אומר, לגמרי משחק טכני, אבל במקרה הזה, בהצעת החוק הזאת, בדומה קצת לחוק האזרחות, יש גם משמעות פוליטית שיכולה להשפיע על מי שמצביע בעד או נגד. ואם אנחנו רוצים להראות את הניתוק בין האיבה הפוליטית לבין ההצבעה, בסוף, אני חושב שאתמול הייתה דוגמה מצוינת. מיכל שיר מעלה הצעת חוק לאחים שכולים. צרחות אימה, אמנואל, בתוך המליאה, בין הליכוד לבין הקואליציה, ואנשי הרשימה המשותפת, ומי שמנהל את המליאה עם הציונות הדתית, וכולם מצביעים בסוף ביחד. אבל לפני כן, מיכל שיר קוראת לחבריהם לשעבר, חלות, הנה. נא לשבת. הצבעה. שמחה שעזבתי אתכם. זה יפה. זה הזמן להזכיר לצופים ולצופות שלנו שאת הריאליטי הזה, הטלוויזיה המצוינת הזאת, אפשר לראות כל הזמן בערוץ 99. זה עוד החלק הרגוע שהיה אתמול במליאה. נכון, זה היה סוער. נכון, ראינו את האימות בין חברי הכנסת אורית סטרוק, בצלאל סמוטריץ' לאחמד טיבי שניהל את הישיבה, אבל לאחר מכן אותו אחמד טיבי ניהל קרב ממש סוער על סף האלימות פיזית, יחד עם איתמר בן גביר, על הצעת, במהלך הצבעה צריך לומר, על הצעת החוק עונש מוות למחבלים של בן גביר ומאי גולן. בואו נראה את זה. זה לא בריא להתעצבן ככה. אני רוצה לשאול, כי אתם, בניגוד לרובנו, שרואים רק קטעים ככה שעולים לטוויטר של ערוץ כנסת או לערוץ טלגרם, אתם ראיתם את כל האירוע הזה? מי התחיל? זו התכתשות, אני חושב שהייתה שם כל הזמן. יש טענה, תלוי את מי את שואלת. מכיוון שאי אפשר לראות באמת את הכל, אז איתמר בן גביר טוען שאוסאמה סעדי רצה למנוע ממנו להתקדם אליו, אז הוא בלם אותו עם היד ושם לו יד על היד שלו, ואחמד טיבי אומר שאיתמר בן גביר שעט לכיוונו, ואז הוא נעצר. זה הכל מעולמות גן הילדים, לא נעים להגיד, זה מי התחיל בקטע הזה. אתה יודע מה הגננת עושה במקרים כאלה, אם הוא שירה את הילדים בצד. אז פה זה הוציא החוצה. אז הגננת ביטה, נוציא את שניהם. כן, טוב, אז יש גם את המגעים, או אין מגעים, בין הליכוד לבין גדעון סער, או בין גדעון סער לנתניהו. גדעון סער אמר לא היה. כן.
אבל הוא לא אמר לא יהיה. כן, הוא לא אמר לא יהיה, ואני חושב שהוא יודע למה הוא אומר את הדברים האלה, או למה הוא לא אומר את המשפט הזה. זה אמנם דברים קטנים, ולא הייתה שם הצהרה מאוד חד משמעית, אבל בכל זאת, הדיבורים האלה, הסגנון שמשתנה קצת, הפתח שנפתח, מה שלא היה עד עכשיו. אגב, בליכוד לא אוהבים את גדעון סער, וגם היום חבר הכנסת ניר ברקת אומר שאנחנו לא ניתן לו מתנות ופרסים. אז את יודעת, זה מתחיל להיות, אם גדעון סער רוצה לבוא, השאלה מי יבוא איתו, ואם נתניה רוצה לקבל אותו, השאלה מי יהיה מוכן לקבל אותו בחזרה, זה סיפור. אבל יש תסריט כזה? פוליטיקה זה אומנות האפשר, אפשר לעשות הכל. אני מזכיר לך אירועים כמו אביגדור ליברמן ונתניהו, עם הריבים הגדולים שלהם, ובסוף הם אמרו שהפטיל התארך, אותו פטיל שהתקצר, והפיוז. אז באמת פוליטיקה זה אומנות האפשר, וכל אחד רוצה להישאר על הגלגל, כמו שאמר אריאל שרון, ולכן הם יעשו הכל כדי להישאר עליו. יבלעו את הגלולה. אבל כמה זה התסריט הכי ריאלי כרגע? זאת אומרת, אם שואלים אתכם וכתבים אחרים וכתבות פוליטיות, בדרך כלל אנחנו מבינים שהתשובה היא כנראה בחירות מתישהו ב-2023, זאת אומרת שהדעה הרווחת, אם אני מבינה נכון, זה שאת מושב הקיץ... כנס הקיץ. כן, ידעתי, ידעתי, מול יניר קוזין אמרתי מושב הקיץ. אז כנס הקיץ... אני אומר שתיקנת מהר. כן, יגיע לסופו, ואז בחירות. אבל פה בדיוק העניין, כי למעשה המגעים האלה נוצרו אולי כדי שלא נלך לבחירות, כדי שממשלה אחרת תקום בכנסת הזאת, תהיה כאן קואליציה אחרת, ששר יבוא עם חברה, ואז למעשה כל הדבר הזה תם ונשלם, ויש כאן ממשלת ימין. כן, כן, תמיד קיימת האפשרות כמובן שפתאום אחד מהגורמים יגיד, די, קצתי באירוע הזה ואני רוצה ללכת ולנסות להקים ממשלה אחרת. החשוד המיידי הוא כמובן גדעון סער, וקיימת גם אפשרות לא בלתי מבוטלת, שפשוט החוק הזה, תקנות לשעת חירום, יאושר ביום שני. אתה חושב שיש אפשרות כזאת? בוודאי שיש קיימת אפשרות כזאת. השאלה היא מה מצליחים לעשות, למי מבטיחים מה, איך מצליחים להביא את האנשים. כמו שאמר נדב, זה פוליטיקה, זה אומנות האפשר, אז אפשר גם להניח שזה יכול לעבור. השאלה היא איך יאיר לפיד עושה את זה, איך נפתלי בנט עושה את זה, וכן זה עניין של מספרים. יש 60, אם כמובן כולם הולכים, כמו שיניר אומר, גם צריך לתת, אולי יצטרכו לתת דברים, יש 60 לקואליציה, מספיק שעידית סילמן תיעדר, 59 הצביעו נגד הצעת החוק. זה בעצם רגע נפלא להיות חבר כנסת של הקואליציה, כי יש לך מלא כוח בידיים. נכון. ואתה רוצה הרבה כסף גם בידיים. מיד עם חבר הכנסת הבא שתדברי, תשאלי אותו על הכוח שיש לו. מצוין, תודה רבה על הטיפ. יניר קוזין, נדב אלימלך, תודה רבה לכם. תודה רבה לכם, מנואל, תודה. ועכשיו אנחנו קופצים לנתב"ג, שחווה את אחד הימים העמוסים ביותר שלו. יותר מ-300 אלף איש צפויים לעבור בחג הקרוב בטרמינל. שלום לעופר לפלר, דובר רשות שדות התעופה. שלום, צהריים טובים מהנגב הבוהר. כן, מהנגב הבוהר, אני רואה שחם לך, אז אנחנו לא נחזיק אותך יותר מדי זמן, אבל תסביר לנו למה כל כך עמוס בשדה תעופה, למה אי אפשר לטוס לחופשה, כשעוברים בטרמינל שעתיים כמו שצריך ויאללה למטוס. בסך הכל דווקא היום במקרה של הבוקר את העומסים הצלחנו לפתור באמצעות מתנדבים שהם עובדי יום, שזה אינם תפקידים, תפקידם ביומיום. הם הצטרפו לעובדי הביטחון, אתם מראים תמונות, אפשר לראות תמונות עם מסכות. כן, זה תמונות לא ישנות, זה לא תמונות מהיום. בדיוק כך, זה תמונות ישנות. את התמונות האלה לא ראו היום, למרות העומס. צריך לזכור, אנחנו עומדים בימים אלה על 90% מתנועת הנוסעים של 2019, עם פחות קרוב ל-1,000 עובדים. אני בא עכשיו ממסוף טאבה, מסוף בגין בטאבה למצרים. גם שם יש עומס של יוצאים. התנועה זורמת, כך גם כרגע בבן גוריון. זה ימים עמוסים מאוד. אנחנו עושים הכל כדי לתת שירות טוב יותר. אוקיי, אבל אמרת שהיום מי שפתר את הבעיה, וזה טוב שהיה איזה פתרון אפילו זמני, אלה מתנדבים וזה לא תפקידם. עכשיו, שבוע זה בעצם פותח את העונה לקראת הקיץ, אז האם יהיה פתרון עד אז? אי אפשר להחזיק את הקיץ עם מתנדבים שיבוא כל יום. אנחנו נמצאים בתקופה מאוד עמוסה. אנחנו פותרים את זה בכך שאנחנו מגייסים עובדים. אני קורא מפה לכל מי שבוגר צבא, ואפילו חבר'ה צעירים שהם לפני צבא ויש להם צו גיוס, לבוא לעבוד אצלנו. אנחנו יודעים בקיץ להביא ילדי עובדים לעבודות מסוימות. אנחנו עושים הכל כדי להגיע לסיטואציה שבה הנוסע לא ירגיש שחסרים 1,000 עובדים. אני מאמין שנעמוד במשימה הזאת. אוקיי, ותגיד לי, עד כמה בעצם גם מה שקורה באלעל עם ביטולים, אנחנו שומעים על ביטולים של טיסות ושינויים ברגע האחרון, עד כמה זה משפיע עליכם?
תראו, עולם התעופה נמצא באיזשהו משבר, ואת המשבר הזה לא חווה רק מדינת ישראל. חווים באירופה וחווים בארצות הברית. זה מחסור בעובדים, זה מחסור בדיילות, זה מחסור בטייסים, כי צריך לזכור, חלק גם מהטייסים איבדו את הכושר טי שלהם. ולכן בימים אלה, עולם התעופה מנסה להתאושש. נמל התעופה בן גוריון הוא אחד הנמלים היחידים שלא ביטל זמני טיסה. אנחנו מאפשרים כמעט לכל בקשה להתקיים. אז נכון, בסוף של השעתיים והשעה שאתה עומד בתור, אתה מגיע לחופשה. לא, אז שעה, שעתיים זה בסדר. הבעיה שכשאתה עומד 3-4 שעות, אתה כבר מגיע למטוס עם טעם מר, אבל מי שטס בכל זאת בימים אלה, מי שיוצא מגבולות המדינה, ככה 2-3 טיפים כדי שיעבור לו בקלות? הדבר הכי חשוב, לבוא עם סבלנות וסובלנות. דבר שני, אל תשלחו שום דבר. התכונות הישראליות המוכרות. אל תשלחו לא תרופות ולא את התפילין ולא דברים אחרים שמקרה ערך במזוודות. אנחנו מבינים את הבעיה, היא לא רק בנמל תעופה בן גוריון, היא מתקיימת גם בעולם. תבואו עם טרולי, תעשו צ'קין מהבית, ואני מקווה מאוד שאנחנו נקצר את הזמנים בקיץ מ-50 דקות של 2019, נחזור לאותם 50 דקות מרגע שירדת מהרכב ועד שאתה בדיוטי פרי. טוב, עופר לפלר, תודה רבה לך. תודה רבה, בשורות טובות, ושיהיה לנו חג שמח. חג שמח. אנחנו חוזרים לגן הפעמון בירושלים, שם עומד לצאת מצד הגאווה, ואומרים שלום לחברת הכנסת נעמה לזימי ממפלגת העבודה. שלום, מה שומך? בסדר גמור, תודה. אנחנו תופסים אותך כמה דקות לפני שיתחיל בעצם המצד. את צועדת יחד עם משתתפי המצד בירושלים, ואת בין חברי כנסת וחברות כנסת, בנוסף למארגנים שקיבלו ממש איומים על חייהם. את מרגישה רגועה, מאובטחת כמו שצריך? קודם כל כן, המשטרה נערכה לפה בצורה מוגברת, מיטיבה, ראיתי את זה לכל אורך המסלול שהלכתי עד שנכנסתי למצעד, גם תפסו את הבן אדם שאיים עלינו באמת ברשתות ברצח. כמובן זה לא מסיר מכמות השנאה וההסתה שכן ישנה, וכנראה גם בגלל זה הם מאוד מאוד מודאגים פה. אני מרגישה בטוחה, אבל בסוף הקהילה הגאה צריכה להיות בטוחה ביום יום שלה, לא רק במתחם של מצעד הגאווה, אלא בחיים עצמם, שכמובן בישראל יש הרבה פשעי שנאה ואלימות וגילויי שנאה והסתה כלפי הקהילה הגאה, ויש לזה השלכות. ואנחנו פה גם כדי להגיד, לא ניתן לשנאה הזו לנצח, ואנחנו פה בראש מורם, אבל גם צריך לתקן את חולאי החברה שמאפשרים בכלל גילויי הסתה ושנאה כאלו, ויש לנו משימה ארוכה בשביל זה. כשאת מדברת על גילויי שנאה והסתה, האם את כוללת לתוך זה את השער של ערוץ 14 שראינו לפני כמה ימים? בהחלט, בהחלט, זה פשוט לא יאמן. זה שער כזה בוטה ואגרסיבי, לא חושבת שהיה פה. כמובן, אני גם קוללת את הרבנים, שרק בשבועות האחרונים את יצאו בקריאות מסוכנות מאוד. אני גם קוראת לשלול מהם כל תקציב ציבורי. אין מקום לתקצב ולפרנס את מפעלי השנאה וההסתה האלו. כלומר, את קוראת לשלול תקציב ציבורי בסוף. לכל... במקום הזה נרצחה נערה. ואת קוראת לשלול תקציב ציבורי כן, לכל מוסד ש... כן, אני קוראת לשלול תקציב ציבורי, נכון. תקציב ציבורי לא אמור להיות כלי שרת להסתה לאלימות ולפגיעה בחיי אזרח. וברגע שהוא משמש את אותם רבנים לעשות את הקריאות האלו, המדינה צריכה להגיד עד כאן. עד כאן. ואת אמרת שיש בכל זאת תחושה קצת של דאגה במצעד כרגע, את רואה את זה סביבך? לא, אנשים פה באים ממקום מכיל, אוהב, שמבקש לצעוד למען שוויון והכרה, והאווירה פה באמת טובה, אבל כמובן שבמקום שבו נרצחה נערה לפני כמה שנים, כמובן שגם מקוננת דאגה. אני מקווה שיגמר בשלום, ואני גם מקווה שלא נצטרך להבטיח את מצעד הגאווה באופן האגרסיבי הזה בשנים הבאות, ושנטהר את האקלים הנוראי הזה מקרבנו. כן, חברת כנסת לזימי, אם את כמובן כבר איתנו, אנחנו לא יכולים בלי שאלה על פוליטיקה.
תראה, המצב של הקואליציה הוא כזה שבעצם לכל חבר כנסת וחברת כנסת יש המון כוח בידיים, כי אצבע אחת יכולה לשנות את המציאות שלנו. האם זה לא מגרד לך ללכת ולדרוש את הדברים שאת רוצה ולאיים כמו שעשו חברים שלך לקואליציה? קודם כל, עד כה פעלתי הרבה באופן מאוד בוטה והגעתי גם להישגים רבים, אם זה במענים לגיל הפרישה, אם זה הקפאת עסקת החבילה, אם תוספת מענק עבודה, אם זה בחקיקה שאני מקדמת באופן מאוד יפה בכנסת הזו. ח"כים יכולים לשנות ולעשות גם בלי לאיים להפיל ממשלה. יש עוד כלים פרלמנטריים מאוד טובים לקדם בצורה הכי ברורה שיש לטובת הציבור. אני כן רוצה להגיד שאם כמה שהקואליציה הזו לא יציבה, היא הייתה יותר יציבה מהקואליציה הקודמת שקרסה לתוך עצמה בפעם האחרונה, והיא מצליחה להעביר הרבה סוגיות חשובות שלא נגעו בהן הרבה זמן. אז כנראה משהו טוב בכל זאת נעשה. לא, אבל עכשיו אתם נמצאים במצב כזה שעל כל הצבעה, לא משנה מה היא, למשל ההצבעה שצפויה ביום שני הקרוב על תקנות חירום וחוק שחל על בעצם יהודה ושומרון, חוק שעובר כל הזמן ככה, נכון. כמעט כדרך אגב, אתם נמצאים במצב שצריך להיאבק על הדבר הזה. כמה זמן זה יכול להחזיק מעמד? חוק, זו באמת שאלה. אני חושבת שבסוף על מוזניים השאלה גם כמה טוב עושות בדרך. אתמול העברתי חוק להכרה בצעירים חסרי עורף משפחתי. אני רואה גם את הטוב שנעשה. אני רואה את הדברים המאוד חשובים שלא נעשו שנים על גבי שנים, וצריך גם להחזיק את הממשלה הזו. גם הציבור בסופו של דבר לא רוצה בחירות. אז יש פה הרבה שמונח על הכף. אני רק אומרת שבסוף גם את המלגות ללוחמים וגם הכל, עם כל המצב הרעוע, מצליחים דווקא בקונסטלציה הזו להעביר דברים. ואת רואה שבוע אחרי שבוע כל תחזיות הקריסה קורסות בעצמן. יש מישהו בתוך מפלגת העבודה שאנחנו צריכים לשים עליו עין כדי לא להיות מופתעים? מפלגת העבודה, המפלגה הכי יציבה בממשלה הזו, זה כולם יגידו, גם הסיעות האחרות. אז אני דווקא גאה במקום הזה וחבריי לסיעה גאים בו גם. חברת הכנסת... וזה שרק ימשיך ככה. חברת הכנסת נעמה לזימי, תודה רבה לך. תודה רבה לך, תודה. טוב, ומצד הגאווה אנחנו עוברים לספורט. היכל מנורה, אולם הכדורסל של מכבי תל אביב, היה לאורך השנים מבצר צהוב, והשנה לעומת זאת זה נראה אחרת לגמרי. אמש, מכבי תל אביב הפסידה לקבוצת בני הרצליה בסדרת חצי הגמר של הפלייאוף, והיא מסיימת עונה עגומה ללא שום תואר. אז לאן מועדות פניה של הקבוצה המאותרת ביותר בתולדות הכדורסל הישראלי? שלום לצביקה שרף, מאמן מכבי תל אביב לשעבר, פרשן כדורסל בהווה. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. אני לא מבינה גדולה בכדורסל, גם לא במכבי תל אביב, אבל את הבסיס אני יודעת. מכבי תל אביב היא הקבוצה הכי טובה בישראל, ככה סיפרו לי, ככה כל החיים, וזה כבר ממש לא המצב. העונה האחרונה היא לא ביורוליג, אין תואר, היא הפסידה בפעם הראשונה בסדרה עכשיו. מה קורה? טוב, קודם כל, כל העובדות שאמרתם נכונות. יופי. בספורט. בניגוד לדברים אחרים, בטח לפוליטיקה, התוצאות קובעות, והתוצאות מראות שמכבי השנה, אתמול בעצם סיימה את העונה, כמו שאמרת, בלי שום תואר, שוברת או שברה שיאים שליליים שלא מתאימים לה ולא קרו לה בעבר, אבל הם קרו השנה, הם קצת גמגמו בשנה שעברה, ו... כרגע הקבוצה נמצאת במשבר גדול מאוד. מה יהיה הלאה, אני לא יודע. 24 שעות אחרי, או פחות מ-24 שעות אחרי הדבר הזה, אין עוד דברים שקרו. ברור ש... כשאתה אומר אין עוד דברים שקרו, אתה חושב על להחליף את הצוות, לפטר את המאמן? קודם כל לא אני קובע, יש למכבי תל אביב בעלים, בעלים. והבעלים הם אלה שצריכים להחליט, הם אלה שצריכים להחליט מי יחליט, איך יחליט, מי יהיה הצוות, מי יהיה המאמן, מי יהיו השחקנים. זה ספורט, ובספורט צריך בעלי מקצוע, לא, הדברים לא נשלפים מעצמם, צריך בעלי מקצוע שישבו ויבדקו ויחליטו, זה גם דברים שתלויים בתקציב, זה דברים שתלויים בחוקים, חוקי העברות, חוקי זרים,
זה לא פשוט. מכבי תל אביב לאורך הרבה מאוד שנים הייתה קבוצה גם הטובה ביותר וגם המנוהלת ביותר, המנוהלת טוב ביותר, ובתקופה האחרונה, בטח שהשנה, זה לא טוב. עכשיו צריכים לראות מה עושים. אז אבל ברור שלא אתה קובע, אבל אתה עם ניסיון עשיר מאוד בלשון המעטה. אם כן, היית צריך לתת כמה עצות כדי להחזיר את מכבי תל אביב לדרך הנכונה והטובה והמוצלחת, מה היית אומר לעשות עכשיו? ברור שמי שמנהל את העניינים המקצועיים במכבי, בחירת מאמנים, בחירת שחקנים, בניית קבוצה, פילוסופיה של הקבוצה, אני חושב שצריך להחליף. צריך לחשוב טוב טוב מי יבוא במקומם. לא, את רומא לא בנו ביום אחד, וגם את מכבי מחדש לא יבנו ביום אחד, אבל צריכים אנשים אחרים שיש להם זווית ראייה אחרת, שיש להם כושר החלטה אחר, שיש להם כושר ראייה אחר, שיש להם פרספקטיבה וראייה איך צריכה להיראות הקבוצה ואיך צריך להחזיר אותה למקום. יש הרבה קבוצות בספורט העולמי והאירופאי שקצת ירדו מגדולותם, לקח תקופה כזו או אחרת, חלק יותר, חלק פחות, כדי להחזים אותנו לצמרת, אבל קודם כל צריך לראות מי האנשים שיקבלו את ההחלטות. טוב, צביקה שרף, תודה רבה לך. תודה לך. עכשיו אנחנו אומרים שלום לחבר הכנסת אלי אבידר, שנמצא גם הוא במצעד הגאווה בירושלים. שלום לך, אדוני. שלום, אמנואל, מה שלומך? בסדר גמור, תודה. אתה כל שנה נוהג להגיע למצעד הגאווה בירושלים? זה המקום להיות בו ביום כזה. זה היום בו שצריך לעמוד בפני כל אותם ארגוני מדורה, שנאה ולהבה שמפיצים את כל הגזענות שלהם. אז אנחנו כאן כדי לתמוך בקהילה ולהגיד להם, תרימו את הראש, אתם לא לבד. כן, ובימים כאלה שבאמת מתקבלים גם איומים על חייהם של גם מארגנים וגם חברי כנסת, זה ממחיש עד כמה ההסתה הזאת מוחשית ומסוכנת. אתה חושב שיש לנו דרך למנוע להגיע למצבים כאלה? שיש לנו דרך למנוע את האיומים האלה ואת ההסתה הזאת? קשה למנוע אנשים שמוסתים ואנשים שהם באמת על גבול ההזיה, אבל הדבר הכי חשוב, פחד זה לא תוכנית עבודה, לא צריך להתרגש, צריך לעמוד עם הערכים שלנו ולהגיע ולהראות להם שבעצם אנחנו נמצאים פה במרכז, אנחנו נמצאים פה בלגיטימיות, והם אלה שבקצוות, וזה מה שצריך לעשות. טוב, אם כבר אנחנו מדברים איתך, אז כמובן פוליטיקה. בימים אלה כל קדימה. חבר כנסת או חברת כנסת בקואליציה נמצא עם המון כוח בידיים, האצבע שלו יכולה להפוך את כל המציאות הנוכחית. גם לך יש דברים שהם נורא חשובים לך, כמו למשל חוק הנאשם, אז למה שלא תשתמש באצבע שלך? אני אסביר לך, אמנואל, השיטה שלי היא שונה. אני לא מאיים על הקואליציה, כיוון שאם את זוכרת, עבדתי קשה כדי שהקואליציה הזאת תקום. שנה וחצי ברחובות עם כל החברות והחברים שלי מהמחאה. אני בטח שלא אסחט ולא יאיים. אני אעשה את זה בצורה אחרת, בדיוק כמו שהעברנו את ועדת חקירה על הצוללות עם לחץ ציבורי. זו הדרך שאני מאמין בה. אני לא מאמין בלהשתמש באצבע שלי כדי לאיים על הפלת ממשלה או לסחוט תקציבים. בחיים לא תשמעיתי עושה דברים כאלה. עבדתי קשה מאוד כדי שהקואליציה הזאת תקום, ואני אעשה את הכל כדי שהיא גם תמשיך. וכמה אתה בקשר עם החברי כנסת שמאיימים לא להצביע יותר עם הקואליציה ושחוזרים בהם או שלא, כמו למשל עידית סילמן, חברי כנסת זועבי, או עכשיו גם מיכאל ביטון, סליחה. קודם כל, אין להשוות בין עידית סילמן לחברת הכנסת זובי, כיוון שחברת הכנסת זובי לא עזבה את הקואליציה. היא עברה תהליך שהוא לא נעים. אני יודע שזה היום הבונטון זה להעביר עליה ביקורת, אבל בכל זאת היא חברת כנסת ויש לה סדר יום, והיא רוצה להביא את זה לידי ביטוי, והדבר האחרון שצריך לעשות זה כל הזמן לרדת עליה ולפגוע בה, זה בוודאי לא יעזור לקואליציה. אבל הדבר הכי חשוב, צריך להסביר את הדבר הבא. הליכוד לא רוצה בחירות.
כיוון שתסתכל על הרשימה שלהם, יותר משליש לא יהיו בכנסת הבאה. הרי בסך הכל הם צריכים חבר כנסת אחד שיצביע על פיזור הכנסת, והם לא רוצים בחירות. לכן, כאשר תקווה חדשה מתחילים במסע ומתן כזה או אחר ומכחשים אותו, זו נקודה מסוכנת, כיוון שאז אפשר להקים ממשלה חליפית באי אמון קונסטרוקטיבי. כלומר, אתה לא מאמין להכחשות של תקווה חדשה. מאמין. מאמין להכחשות, אני רק אומר שתהליכים כאלה יש להם נטייה להתברר אחרי זה כאמיתיים. ולכן אני אומר, זה תהליך שהוא בעייתי. חברת כנסת שכועסת, חבר כנסת שכועס, או אפילו סיעת רע"מ, שכל הזמן מצמידים להם הצהרות, שהם לא יצביעו בעד החוק הזה, בעד החוק ההוא, צריך להגיד את זה פעם אחת ולתמיד. רע"מ הם לא קבלני ביצוע של הקואליציה הזאת. יש להם אינטרסים, יש לנו חוקים שחשובים לנו, יש להם חוקים שחשובים להם, צריך להגיע להסכמות ולהעביר את זה ביחד. זו המהות של הקואליציה הזאת, 8 מפלגות מעולמות שונים שיודעים להגיע להסכמות. אז אתה עדיין לא מספיד את הקואליציה. לא רק שלא מספיד, אני אופטימי. ייאוש זו לא תוכנית עבודה. חבר הכנסת אלי אבידר, תודה רבה לך. תודה רבה, עמנואל. בעוד יומיים אנחנו נחגוג את חג שבועות, ורובנו בוודאי עם גבינות ויין. זה חג צרפתי. זה הזמן לשבור כמה מיתוסים בנושא של מוצרי חלב ותחליפיהם. שלום לענת ענבר, מפתחת שיטת תודעה מזינה ומחברת הספר לא משמינים מאוכל. חג נפלא, חג נפלא שבועות, רק שבאמת השתבש לנו, הוא באמת נהיה חג תעשיית מוצרי החלב, שמנות, סוכרים וכולי, ואיבדנו את החינוך החשוב בתזונה. אין בעיה עם הגבינות ועם התעשייה כמובן, כל אחד עושה את התפקיד שלו. התפקיד שלנו זה איך אנחנו מחזירים את החינוך בתזונה. וקיבלנו מתנה מופלאה, חג שהוא חינוך בתזונה באורגינל. חג הביכורים נשכח, וחג הביכורים מדבר על המזונות שלנו, לא ברובד של קלוריות ונקודות, אלא על השפע, הכרת התודה על השפע, הלהתבונן, כל ירק, פרי, דגן, קטניה, גרעין, הוא מתכון שיד אדם לא יודעת להכין. רגע, אז קחי אותי צד אחורה. את בעצם אומרת שאנחנו התבלבלנו עם חג השבועות, זה לא חג של גבינות וחלב, אלא של שפע של ירקות, של קטניות, של דגנים. כשאני הולכת לסופר בימים האלה, עוד ניחה החלב והגבינות, אני רואה את הפסטות והקרקרים והפחזניות והעוגות, לא, זה נהיה חג של אולטרמזון. אולטרמזון זה לא מזון, זה מזון שהיה, עובד, איבד מרכיבים חיוניים, ואנחנו מקבלים אט אט יותר ויותר חוסר איזון בעולם, מבחינה בריאותית ומבחינת השמנה וכולי, ואחר כך מתחיל כל תעשיית הדיאטות שהיא מזיקה בפני עצמה. אבל המקור שפשוט איבדנו את החינוך במזון ואת החיבור המדהים לגוף שלנו כדי לקבל את האיזון. חג שבועות הוא אחד משלושת הרגלים. בפסח יש לנו את ההגדה שאנחנו ממשיכים איתה בסוכות, הסוכה, אבל חג שבועות שהוא חג ביקורים, יש לנו פה ממש ספר חינוך בתזונה מדהים. אז מה יש על השולחן שלך בחג השבועות? גם וגם. יהיה גם את הגבינות, אבל יהיה גם שפע של ירקות, ולא פחות חשוב, כי נושא הסוכר שהוא נהיה פה שולחן החג, חשוב מאוד שהוא לא יהיה בתוך סלטים, בתוך תבשילים, כי כשאנחנו מקבלים סוכר מוסווה, הוא יותר מזיק מכל סוכר שנאכל בעוגה וכולי. ואנשים היום איבדו טעמים בחך, הם רגילים למתוק, לסוכר, וכל דבר לשים את הרטבים המוכנים, את הסילן ואת הדבש, ואנחנו משבשים אחר כך את הספיגה של הנוטריאנטים של מרכיבים התזונתיים. מה שעוד היתרון, כשהשולחן הוא גם וגם, שהמגוון הגדול כבר מאפשרנו לקבל מפתחות חיוניים לגוף, וגם מבחינת הכלילות והתחושה אחרי ארוחה היא הרבה יותר רצויה מאשר זה סוכרים וגבינות ופסטות וקרקרים שאין להם קשר לחג השבועות. טוב, בהחלט. אז המטרה יכולה להיות לסיים את חג השבועות ואת ארוחת החג ולהרגיש כלילים, וזה באמת חגיגי. וזה עוד יותר, עמנואל, חשוב, כי זה לא רק החינוך בתזונה. ברגע שאנחנו מחברים חזרה למקורות, וזה גם המצווה החשובה, ונשמרת עם פשטכם, כן. איך אנחנו בעצם מחזירים חזרה
את השילוב של חג, של חגיגה, עם הזנה נכונה, כי כן. מה שקורה היום זה לא משנה שמשרד הבריאות מוציא הנחיות לא לאכול מתוק, או מדבקות אדומות, ברגע שחגיגה מצטרפת לסוכרים וכל מיני מאכלים של אולטרה מזון, אנחנו מקבלים את הרעב הרגשי ואת הבלבול הרגשי, שאנשים שמחים לחג וגם מודאגים כאחד, מה יהיה אחרי החג במקום להחזיר את החגיגה לחג. ענת ענבר, תודה רבה לך וחג שמח. חג שמח. והערב, בשעה 9:30, טל פרידמן פוגש את שר התרבות והספורט חילי טרופר, והשניים נזכרים במפגש שלהם עם מודי ברון, זיכרונו לברכה. אז קודם כל, האמת שאני חושב שאני צריך להגיד לך תנחומים, כי אני יודע שלא הייתם משפחה, אבל דווקא כי ראיתי מקרוב את החיבור ביניכם, וישבתי עם שניכם, ראיתי, זה כמו משפחה. כן. זה חיבוק. כן. ואני חושב שאולי אני מוגדר שר התרבות והספורט, אבל אם יש מישהו שבאמת ראוי לתואר הזה במובן העמוק, זה מודי. אני לא, אתה יודע, הוא ממש שר התרבות והספורט. גם על המנעד, וכמו שאמרת, זה מהכל, לא היה בו, היה בו איש ידע ופילוסופיה, ואתה יודע, ישבנו על זה צובה בית, וכל הספרים מסביב, והוא קרא אותם, והוא יודע להגיד לך על הספרים, הוא יכול לדבר איתך אחרי רגע על הפועל חיפה, ועל הכדורגל הישראלי. על הכדורגל נשים. כן, יש, נכון, נכון. אז זה הערב, בשעה 9:30. ועכשיו זה כבר הפך למוסד שכמעט אין בית בישראל שלא מכיר, הציור השבועי לילד. הוא חוגג 60 בתערוכה חדשה במסגרת פסטיבל אנימקס. איתנו יהושע ג'קסון. הלו, ג'קי, מאיפה ג'קי? שלום לך. שלום רב לך. אז קודם כל ברכות. המדור שלך חוגג 60. האם אתה ידעת כשהתחלת שאתה תצייר כל שבוע למשפחות ישראל? למען האמת, אני לא ידעתי שזה יהיה כך. תראי, גם עתיד החיים גם כן הוא לוטה בערפל. אנחנו אף פעם לא יודעים כמה שנים אנחנו נחזיק מעמד. בכל אופן, אלוהים העניק לי שנות חיים כאלה. כנראה שהוא גם כן אוהב לראות את הציור לילד. ואני משתדל לשמח את כל העם בישראל. אז אתה עושה את זה כל שבוע. יש שבועות שאתה אומר, השבוע אין לי רעיון, או השבוע אני עייף, יסתכלו למלא את המדור עם משהו אחר? לא, לא. אין דבר כזה. זה פרופטו מובילה. אני מוכרח למלא את הציור כמו שהוא קיים, כמו שכל עיתון יוצא. את לא יכולה פתאום להגיד, טוב, השבוע לא נוציא את העיתון כי החבר'ה עייפים. נכון. עכשיו, יש לך בעצם החידה הזאת, שהיא בעצם מעסיקה ומרגשת ילדים וגם מבוגרים. קרה לך שפנו אליך ואמרו, זה קשה מדי, אנחנו לא מוצאים. כן, אז למען האמת, היו לי פניות של הרבה הורים שאמרו לי, אמן לי, הנכדים מביאים לי את הציור שאני אעזור למצוא את הנעלם ואני לא מוצא, ואני פשוט נמצא בחוסר אונים ואין לי מה לעשות, אתה עושה את זה קשה מדי. אז אני לפעמים משתדל לעשות את זה קל, שיגידו לי אחר כך, אז היה כל כך קל פשוט. ואתה נותן רמזים למי שלא מוצא ופונה אליך? קרי, אם את זוכרת את היהודי הטוב שבנה את בנייני עזריאלי, המהנדס עזריאלי, אז כשפגשתי אותו פעם ונפגשנו והוא למד לדעת שאני עושה את הציור לילד, הוא אמר לי, תשמע, לפעמים אני פשוט לא מוצא. אז אמרתי לו, אתה יודע מה? תתקשר אליי ואני אגלה לך. אבל למען האמת, אני יכול להגיד לך שיהודי טוב שכבר איננו בעולמנו, נוח קליגר, שהוא היה תמיד תופס אותי במערכת לפני שאני מוריד את הציור לילד לחנה לדפוס. הוא היה תמיד אומר לי, ג'קי, תראה לי את זה לפני שאתה שולח לדפוס. אני הייתי אומר לו, נוח, היום זה כל כך קשה, אני אפילו לא מוצא. ועשית לפחות 3,500 ראיתי שאמרת על ככה ציורים, נכון? אני משתדל לא להגזים, אבל אני חושב שעשיתי גם יותר, אבל ניתן 3,500 לשחק. אז מכל אלה, או יותר, שהיו, יש איזה ציור אחד שאתה זוכר במיוחד? ציור אחד שעשיתי, שהוא היה באמת, כמו שאומרים, בקשה מיוחדת של עמותה בכנסת לגבי אברה,
שאמרו לי לעשות ציון לאן הוא נעלם. אברה כדי... מנגניסטו, כן. בדיוק. ואז היה מפגש עם ההורים שלו בכנסת, ו... מה שיחיל, שהיה חבר כנסת מטעם מפלגת העבודה, ביקש, אמר לי שהוא מטפל בנושא, ועשיתי לי באמת, הייתה בחורה צעירה, אילנה מושקין, שביקשה ממני לעשות את הציור, ואכן הציור יצא, והוא בלתי נשכח מבחינתי. אבל ציור נוסף שאני יכול להגיד לך, זה כשילדים, ילד ששכב במיטת חוליו, מה שנקרא על ארז דווי, בבית חולים לילדים שניידר, והוא פנה דרך האחות הראשית שליפתה אותו, והוא ביקש אם היא יכולה להתקשר לזה שעושה את הציור לילד. ואכן, כיוון שאני הכרתי אותה, אז היא באמת התקשרה אליי ואמרה לי שזה בקשה של ילד ששוכב על מיטת חוליו וכו' וכו'. כמובן שעשיתי לה את הציור הזה, והוא ביקש, הוא ידע שאימא שלו הייתה בהיריון, והוא ביקש את השם של הילד לקרוא לפי בקשתו. אני לא זוכר בדיוק מה היה השם, אבל אני זוכר כן. שזה היה ציור מאוד מיוחד מבחינת הבקשה, כי הילד כבר איננו. טוב, זה באמת רגע חשוב מאוד בחיים שלו כשהיה יהושע ג'קסון, תודה רבה לך. שלכם. טוב, והיום אנחנו מסיימים מזג אוויר, ירידה קלה בטמפרטורות בעיקר בערים ובצפון הארץ. הן תהיינה מעט נמוכות מהממוצע לתקופה, ומחר טמפרטורות מעט גבוהות מהממוצע בעיקר בפנים הארץ, אז בעצם קיץ וחם. שבת, מזג אוויר נאה גם כן, ממשיך הקיץ, הטמפרטורות מעט גבוהות מהממוצע, בעיקר בפנים הארץ. ראשון, לאחר התפזרות ענני הבוקר, יעשה נאה, הטמפרטורות קרובות לממוצע. זה עדיין לא קיץ רשמי שמתחיל רק ב-21 ביוני, אבל אתם מבינים את העיקרון, חם. זהו, תודה רבה שהייתם איתנו.